ככה נראה היום אחד מ-13 הסניפים של עמותת ידיד, שבמקביל לקידום חקיקה ושינוי מדיניות ממשלתית בתחום הרווחה, סייעה גם לאלפי אזרחים למצות את זכויותיהם ולהשיג את מה שמגיע להם מהמדינה. כאן ישבה מנהלת, מרכזת, המתנדבים. העמותה סייעה בקבלת דיור ציבורי, קצבאות נכות, ליווי משפטי ועוד. היום העמותה נמצאת בהליך של פירוק בשל משבר כלכלי אליו היא נקלעה. והשאלה מי יסייע אתה למאות פונים מדי חודש נשארת פתוחה. מקמים הודיעו לנו שהם מפנים, או שהוציאו... אז הוציאו לכם את הדברים החוצה? כן. מתקשרים אליי פונים, עדיין מבקשים ממני עזרה. אין לי איך לעזור להם, אנחנו מפוטרות. הרבה פונים, אין להם אלטרנטיבה, אין תחליף לידיד, אין תחליף אמיתי. דור עבר תאונה קשה ולמד על בשרו, שללא ייצוג משפטי ומקצועי, הוא לא ישיג את הזכויות שמגיעות לו. בגיל 45, עברתי תאונת אופנוע קשה, עברתי פגיעת ראש, ומאז השתנו לי החיים. והגשתי טפסים מביטוח לאומי, לוועדה, ושלא בפניי קבעו שבעצם דחו אותי. פניתי מספר פעמים באופן עצמאי, וגם נדחיתי, והייתה לי מכרה, עורכת דין, שהיא החליטה לעזור לי בפרו בונו, כי ידעה שאין לי כסף. היא אמרה לי גם, תראה, גם כתוב תביעה. תביעה לאחוזי נכות. תביעה זה כבר המילה, היא מילה שהיא בז'רגון המשפטי. ולכן נדרש עורך דין. לבד כשניסיתי, לקח לי 5 שנים. ועם עורך הדין זה פשוט לקח שבועיים. קיבלתי נכות, אי כושר, 100% לצמיתות. הסיפור של דור לא נשמע לנו חריג, כי התרגלנו לכך שכדי להשיג את מה שמגיע לנו, אנו חייבים להיאבק במערכת, ואף להפעיל עורכי דין וארגוני סיוע. ממשלת ישראל לא דואגת לתת לנו את מה שאותה כנסת קבעה שצריך לתת לנו. היא הפריטה את הדאגה לאזרחים, לארגוני שינוי חברתי ועמותות, ואני לא צריך לחפש מה מגיע לי. משום מה, ממשלת ישראל אחראית רק למצות את החובות, לקחת מאיתנו מה שהכנסת אמרה שאפשר לקחת מאיתנו. בפועל, כאשר מגיע מצב שהם צריכים לתת משהו, הם מתבלבלים, הם פתאום שוכחים שהם מכירים את המסלול הזה, אבל רק הפוך, בלקחת, לתת קשה להם. אנחנו יודעים שבלא מעט תוכניות רווחה, ביטחון סוציאלי, מיצוי הזכויות הוא לא מלא. זאת אומרת שיש לא מעט אנשים שלא מקבלים את הזכויות שלהם. מה שמצאנו שיש קצבאות שיש מיצוי מלא. קצבאות זקנה, קצבאות ילדים, 99% מהאנשים שזכאים לקבל את הקצבה ממצים. הקצבאות שבהן יש אי מיצוי גדול יותר, לפי המחקרים שערכנו, הן קצבאות כמו דמי אבטלה, שההערכה היא שבערך 11% מהאוכלוסייה שזכאית לא מקבלת את הקצבה, והקצבה הבעייתית ביותר אלה קצבאות קיום, מה שנקרא הבטחת הכנסה אצלהם. ההערכה היא שבין שליש לבין מחצית מאנשים שזכאים לקבל הבטחת הכנסה לא מממשים את הזכויות שלהם. זה אומר בעצם שהאוכלוסייה החלשה ביותר, עם ההכנסות הכי נמוכות, הם לא מקבלים את הקצבה שאמורה לאפשר להם להגיע לרמת חיים מינימלית לכל היותר. מסע התלאות של דור נמשך גם כשניסה למצות את זכויותיו בקבלת דיור ציבורי. הפעם החליט לפנות לעמותת ידיד. לא הבנתי למה הם דוחים אותי ולמה אני לא בעצם זכאי, כי לפי כל הקריטריונים אני כן אמור להיות, וכל הזמן דוחים אותי, משרד השיקום. עד שהגעתי לידיד בעצם, ודיברנו על המצב שלי, שבעצם אין לי איפה לגור, ואני מנסה כמה שנים הדיור ציבורי. ואז התחלנו איזשהו תהליך, והם דחו אותנו. זה היה ברור, היא אמרה, זה מסלול של דחיות, עד שהיא מגיעה למצב של תביעה בעצם מנהלית. בעמותת ידיד היו, לדעתי, סדר גודל של 50 עובדים, רכזות, מנהלות, הרבה מאוד מתנדבים. אנשים שעבדו בביטוח לאומי קודם, וממש מכירים את הבירוקרטיה על בוריה, להסתכל לאנשים בגובה העיניים, ולתת להם את התחושה שהם שווה ערך ומגיע להם. ממש ראיתי אנשים שקמים מהרגליים. זה באמת היה מרגש מאוד.
עמותות כמו ידיד או עמותת סינגור קהילתי שגם היא נסגרה בשל משבר כלכלי לפני כמה שנים, וגם רבנים למען זכויות אדם, תיבדל לחיים ארוכים, לא פעלו רק למיצוי זכויות האזרחים, אלא גם למען שינוי מדיניות ממשלתית וחקיקה. לעמותות יש מקום מאוד חשוב בחברה הישראלית, ולרוח ההתנדבות החברתית ראויה להערכה, אבל היא בוודאי לא יכולה להחליף את האחריות של המדינה. יש לנו מרכז של מיצוי זכויות. אם המדינה תתחיל למצות עבור האזרחים את כל זכויותיהם, אנחנו יותר מנשמח לוותר על התחום הזה ולהתייחד רק לתחום של שינוי מדיניות ולתחומים אחרים שקשורים בעשייה בין אדם לחברו. זאת הכניסה, העלייה, זאת הדלת. פה נכתוב את שמי. אוקיי, מה תכתוב? דור קציר. יפה. אנחנו יכולים להיכנס עכשיו? כרגע לא, כי אין לי מפתח. למה אתה מחכה? עשר להם אישור של חברת חשמל. עשיתי כל מה שאני צריך לעשות, כמו כל מה שביקשו ממני, וביום שבאתי לקחת את המפתח, בסוף מה מתברר? שאין מפתח, אני לא יכול לקבל את המפתח, אין להם אישור, כי הם צריכים לקבל אישור מחברת חשמל. הדירה לא מוכנה לאכלוס. בקיצור, חלמאות. עכשיו כל זה אחרי החגים. הוועדה תתכנס בסוף אוקטובר, ולדעתי זה יקרה בנובמבר. חלמאות. איך אתה מצליח עוד לצחוק? אני צוחק, אני כבר כאילו... אין לי מה לעשות, מה אני אעשה? כשאתה מסתכל מתי כל העמותות האלה צמחו, הם מאוד צמחו ב-30 השנים האחרונות. למה? כי מאז 85 מדינת ישראל לאט לאט קוברת את מדינת הרווחה שהיא הייתה, והופכת להיות מדינה יותר ויותר ניאו-ליברלית, שאומרת שהאזרחים ישיגו את מה שמגיע להם. ואז אנשים טובים מקימים עמותות לחלק להם ארגזי מזון, לעזור להם במימוש זכויות. קרוב ל-30% מאזרחי מדינת ישראל, אין להם מספיק כסף כדי לקנות מזון מספק עבור משפחותיהם. ש-30% צריכים עזרה במימוש זכויות, ידיד, סינגור קהילתי ושאר עמותות לא יכולות לעמוד בכמות הזאת. אני בלעדי ידיד אין לי תקווה. אין גם לאנשים כמוני תקווה, יש עוד הרבה כמוני. וזה שובר את ליבי. מה? שהם נסגרים, בדיוק גם שהצלחנו והם נסגרים.